הלו"ז הוא כזה, 5 שנים בהרצאה בחטיבה. אני אפשר לדחות את 5:15, אבל יש לנו גם את הערבית באמצע, ואחרי זה 6 ארוחת ערב היא לא... ערבית ב5, ואז ערבית ב5 דקות. רבותיי, אנחנו במלחמה, והשאלה היא על מה? על מה ולמה? מה קרה פתאום? 16.5 שנים מאז יוני 2007 חמאס בונים מדינה. מדינה עם גבולות מוכרים, מדינה עם משרד בריאות, משרד חינוך, משרד אספקה, וממשלה מתפקדת, כלכלה, לא מי יודע מה, אבל כן, צבא, תעשייה צבאית, בעצם כל מה שמדינה צריכה היה בעזה. עד 6 באוקטובר מדינה מתפקדת, יותר טוב מסוריה, יותר טוב מעיראק, יותר טוב מסודן, יותר טוב מלוב, ביחד. לא רק זה, זו מדינה שגם מצליחה לשכנע את האויב שלה, להאכיל אותה, להשקות אותה, לתת לה חשמל, תקשורת, דלק, אוקיי? זה מעצמה שכופה על האחרים להתנהג על פי האג'נדה שלה. והיעילות של מדינת עזה הוכחה בצורה מדהימה בקורונה. קורונה, להזכירכם, פרצה בגדול אחרי פורים של שנת 2020. כן, פורים עדיין היום מסיבות, והם היו סיבות להדבקה בלא מעט מקומות, עד שהבינו מה קורה. זה היה מרץ 2020, ואז גם התחילו לראות באיטליה, בסין, אנשים מתים כמו זבובים. בעזה הקורונה לא הייתה עד אוגוסט. 5 חודשים. והעולם, אנשים מתים על ימין ועל שמאל, בעזה לא היה מקרה אחד. איך? רק תראו איך המדינה מתפקדת. אז נכון, היה סגר, ואין הרבה תעבורת אנשים, זה נכון, אבל הייתה תעבורת אנשים, בעיקר ממעבר רפיח. והמצרים, אתם יודעים, לא בדיוק יעילים. וגם שם היה קורונה, בגדולה, במצרים. ומה שחמאס עשו, דבר מדהים. הם הקימו על יד מעבר רפיח קרנטינה, מחנה הסגר. לקחו משהו כמו 30 מכולות ברזל, והעמידו אותם 3 אחת על גב השנייה, כאלה 10 מגדלים כאלו של 3 קומות, מדרגות. כל מי שהגיע לעזה, לרצועה, ממעבר רפיח, לקרנטינה. גם מנהיגי חמאס שחזרו מהעולם וממצרים, ישר. אף אחד לא ביקש, אף אחד לא קיבל הנחה. שבוע אתה בקרנטינה, ואז רואים או שאתה חולה ומבריא, או עובר את התקופה של הדגירה, או שאתה לא חולה ואתה יוצא. הם לא ויתרו לאף אחד, גם לא לעצמם. זאת אומרת, מנהיגי חמאס. הם הבינו שאם אתה משחק עם זה, אתה אז יהיה מגפה. והיא גם ככה נכנסה 5 חודשים אחרי שהתחילה בכל העולם. רק להראות לכם עד כמה שהמדינה הזאת תפקדה היטב, מכל בחינה אפשרית. בישראל ראו את זה. ובישראל הבינו שמה שקרה אצל חמאס זה הם עשו שיפט, עשו תזוזה. מארגון ג'יהאדיסטי שחרט על דגלו את השמדתה של מדינת ישראל, לארגון איסלאמיסטי שחרט על דגלו הקמת מדינת איסלאם בעזה. זה היה הרושם בישראל כשכינו את זה בשם שחקן רציונלי. חמאס נתפס כשחקן רציונלי פה במדינה. זו שיחה שהייתה לי עם אחד
ראשי חטיבת המחקר באמן, כאשר רציונלי משמעותו שהם חושבים כמונו. אנחנו רוצים פיתוח, בריאות טובה, השכלה, כסף, כן, חיים שלווים, חיים מסודרים, חיים של, כן, עושר ועושר והכל, וזה מה שהם רוצים. למה? כי הם רציונליים, והרציונל שלהם הוא כמו הרציונל שלנו. כשדיברתי איתו והוא אמר לי את זה, אותו אדם ממחקר, אמרתי לו, תקשיב טוב, הסיכוי שאתה תטעה בהערכה שלך את חמאס הוא 100% לפחות. לפחות 100%. כי אתה מניח שהם חושבים כמוך, שסולם הערכים שלהם כמוך, שעולם המושגים שלהם הוא כמו שלך, כישראלי, מודרני, ליברלי, שרוצה את החיים הטובים. אם אתה חושב עליהם ככה, נפלת. הוא לא רצה לדבר איתי מאז אוקטובר. כי אני אמרתי לו בדיוק מה שיקרה. אני לא ידעתי מתי. אבל אם איש מחקר חושב שארגון איסלאמיסטי חושב כמונו, הוא פשוט לא מבין במה הוא עושה. לא מבין. כי הארגונים הללו הם ארגונים שפועלים על פי קוד ההפעלה האסלאמי. וקוד ההפעלה האסלאמי יש בו כל מיני מרכיבים, ולענייננו כאן חדית', זאת אומרת פרק או פסקה מהתורה שבעל פי האסלאמית, על חרב חודעה, ככה אומר הנביא מוחמד. מה פירוש על חרב חודעה? המלחמה היא הונאה. זאת אומרת, כדי להצליח במלחמה, אתה המוסלמי חייב לעשות הונאה על האויב שלך, כדי להרדים אותו, כדי לשכנע אותו שאתה רוצה להיות בשלום והכל, וברגע שהוא ירדם בשמירה, אתה נותן את השוס. זה הקטע. ואצלנו התעלמו מכל המרכיב האסלאמי, בכל סך המוטיבציות של חמאס, וחשבו שהם שחקן רציונלי, זאת אומרת רוצים בערך את מה שאנחנו רוצים. הסיפור עם החמאס, אם כן, התחיל כאשר הם התחילו לבנות המדינה, הסיפור הנוכחי. הסיפור הקודם היה באינתיפאדה הראשונה, ובאינתיפאדה השנייה, כשהם, כן, פוצצו אוטובוסים, וכל הפיגועים הנוראים ביותר שהם עשו, ואצלנו, אז הבינו. אבל מאז שהם השתלטו על עזה ביוני 2007, אצלנו פיתחו כל מיני תיאוריות, שחמאס מורתע, חמאס מוכל, ומה שהם רוצים זה להקים מדינה, והם מצליחים, וישראל אפילו עזרה להם. למה? הכספים. כי מה לעשות? בשביל לנהל מדינה אתה צריך כסף. והם מקבלים כל חודש מקטר 30 מיליון. ולמה ישראל הסכימה? וכאן נתגלה לכם סוד. מתוך ה-30 מיליון הללו שקטר נתנה לעזה בכל חודש, ישראל קיבלה יותר מ-20 מיליון. איך? החשמל אוכל. אוכל. מה, שלהם? מאיפה קיבלו אוכל? מאיפה בעזה בא עגבניות ותפוחים? מאיתנו. קנו אצלנו. רבותיי, אלפי משפחות בישראל התפרנסו מעזה. לא נעים לספר לכם, אבל זה מה שהיה. למה? תחשבו, מדינת ישראל 10 מיליון חבר'ה אוכלים, נכון? כל יום אוכלים מה שאוכלים, תראו את הסופרים. בעזה 2 מיליון פחות או יותר, 50%. 20%. 15%, נגיד אוכלים פחות. 15% לפחות ממה שבישראל אוכלים כל יום אוכלים בעזה. נו, כמה מסעיות זה? כל יום מאות מסעיות בשביל להביא את כל ההספקה. מאיפה? זה לא יותר מ$20 מיליון בחודש? כאילו, החשבון שהם לא... זה לא מתקרב לכמות שהם אוכלים בחודש. 20 מיליון שקל בחודש זה לא כזה, או דולר, זה לא כזה, זה לא מספיק להכיל את כל העזה. יש להם פעילות נוספת. זה רק אתה. תתחיל מזה דבר ראשון שהמחירים בעזה נמוכים להפליא מישראל. למה? כי כשאתה קונה מחקלאי מסעית שלמה, אז הוא בא איתך למחיר יותר נוח, מה שהוא מוכר קילו פה, אוקיי? אז הם קיבלו מה שקיבלו, וחיו מזה. ובישראל חיו מזה. לכן, שימו לב, כל פעם שהיה חילופי טילים בינינו לבינם, האספקת מזון התחדשה לפעמים אפילו תחת הטילים. למה?
כי כל יום שאתה לא שולח להם את המזון, אתה פוגע בפרנסה של הרבה מאוד משפחות בישראל. מושבים, קיבוצים, מפעלים. כל הפסטה זה מפעלים, שבישראל פה עובדים בישראל. אולי גם טורקיה, אבל בעיקר ישראל. זאת אומרת, גם היה אינטרס ישראלי כלכלי לסייע לחמאס בעזה להקים מדינה מסודרת. עכשיו נדבר על הפירוד ברשות הפלסטינית בין עזה ליהודה ושומרון, מה שנתן לישראל את היכולת לבוא ולהגיד, כל שטח שנמצא ביהודה ושומרון יהפוך לחמאסטן, מה שנכון. זאת אומרת שפה הייתה הונאה אדירה, ואצלנו התרגלו לעניין הזה, ואת כל הדברים שקשורים לכוחות בדרום והכוננות והכל, הכל נגזר מהתפיסה שחמאס רוצים להקים מדינה מסודרת, כי הם שחקן רציונלי והפרנסה. העניין הוא שמה שאצלנו לא הבינו זה את כל סיבת הקיום של החמאס. וכאן צריך להבין. חמאס כארגון איסלאמי, הרי מה פירוש המילה חמאס? חרקת זה החטא, חרקה זה תנועה. אל-מוקאוומה, מם, זה המוקאוומה, התנגדות, רזיסטנס, אל-איסלאמיה, א' סמך, זה חמאס. אוקיי, חטא מם א' סמך. הם פועלים בשם האסלאם. האסלאם לא רואה במדינת ישראל כמדינה לגיטימית. למה? מדינת ישראל יש בה כמה וכמה מרכיבים שמנוגדים לאסלאם. דבר ראשון, האסלאם, מדינת ישראל כמדינת העם היהודי, היהדות היא בראייה האסלאמית דין באטל, דת בטלה. למה? כי הנצרות באה לעולם להחליף את היהדות. אבל גם הנצרות היא דין באטל, מכיוון כן, דת בטלה, מכיוון שהאסלאם, דין חק, דת אמת, בא לעולם להחליף את הנצרות ואת היהדות. זאת אומרת, היהודים אין להם דת, ואם דת יש להם זה דת בטלה, ולכן אללה העניש אותם שהם עדיין צמודים לדת בטלה, אחרי שהם סילפו וזייפו את כתבי הקודש, ולכן אללה לקח מהם את הבשורה, נתן את זה לנוצרים, ונתן להם את האינג'יל, כן, את האבנגליונים, את ספרי השליחים, וגם הם סילפו וזייפו, ולכן אללה לקח מהם את הבשורה, ונתן את זה למוסלמים בצורת קוראן ערבי מובין, זאת אומרת, קוראן ערבי, כן, בערבית, ברור, ועכשיו הם שומרים את דברו של אללה, אחרי שהיהודים והנוצרים בגדו באללה, הם ריירו הבדלו, זאת אומרת, זייפו וסילפו את כתבי הקודש. זה התהליך ההיסטורי של איך האסלאם, הדת האחרונה, היא בעצם הדת הרלוונטית היחידה, כשהנצרות והיהדות, שלא לדבר על דתות העבודות אלילים, כמו בודהיזם, הינדואיזם וכל האיזמים אחרים, הם בוודאי דתות בטלות, כי זה עבודות אלילים, אבל גם היהדות והנצרות, גם הם בטלו מן העולם, ולכן רק האסלאם הוא דת אמיתית. לכן אין שום היגיון להקים מדינה עבור דת לא קיימת. לכן מדינת ישראל, כמדינה יהודית, אין לה שום זכות קיום. זה דבר ראשון. דבר שני, היהודים הם לא עם. היהודים הם קהילות יהודיות ששייכות לכל אומה ולשון. היהודי האמריקאי הוא אמריקאי בן דת משה. היהודי במרוקו הוא ערבי מרוקאי בן דת משה. היהודי בתימן הוא תימני ערבי בן דת משה. היהודי בפולניה הוא פולני בן דת משה וכו'. אין שום סיבה לאחד, כמו שאין שום סיבה לאחד את הנוצרים. מה, הנוצרים כולם זה אומה אחת? לא. אלה פולנים, אלה רוסים, אלה אמריקאים ואלה אחרים. מה? הדת לא הופכת אותם לאומה. ולכן אין שום סיבה שהיהדות תהפוך את היהודים לאומה או לעם אחד. גם האסלאם אגב לא איחד את כל היחידות האתניות. יש באסלאם ערבים, פרסים, טורקים, קורדים, בלוצ'ים, טורקמנים, כל מיני אחרים, והאסלאם לא הפך אותם ליחידה אתנית אחת. אוקיי? אז כמו שהאסלאם והנצרות לא הפכו את כל המוסלמים והנוצרים לעם אחד, אז גם היהדות, אלה
מרוקאים, אלה עיראקים, אלה רוסים, אלה אמריקאים. למה שהם יהיו עם אחד? ומכיוון שהם קהילות, הם לא צריכים מדינה, שיחזרו למדינות שבהם הם הגיעו. זו סיבה שנייה. סיבה שלישית, הארץ. ארץ פלסטין היא ארץ אסלאמית. למה? כי פעם שלטו בה האסלאמים, ולכל ארץ יש רק כרטיס כניסה. אין כרטיס יציאה מהאסלאם. אין דבר כזה שמוציאים ארץ מתחום האסלאם. מכיוון שכל העולם עתיד להיות אסלאמי, ולכן כל ארץ שהופכת לאסלאמית הולכת על פי הכיוון הנכון, ואילו ארץ שיוצאת מהאסלאם הולכת בכיוון הלא נכון. לכן ספרד, שהייתה פעם תחת כיבוש אסלאמי, צריכה לחזור להיות אסלאמית לפני כל דבר אחר. סיציליה, כן, ההיא בדרום איטליה, חייב לחזור להיות אסלאמי. חלקים בבלקן שהיו פעם תחת השלטון האסלאמי, כל הדרך עד וינה, איפה שהם הובסו ב-11 בספטמבר 1683. עד לשם צריך האסלאם לחזור, כי פעם זה היה תחת שלטון אסלאמי כולל ארץ ישראל, כולל פלסטין. ולכן אין דרך להוציא ארץ מתחום האסלאם ולתת אותה ליהודים שדתם בטלה והם בכלל לא עם. ולכן מדינת ישראל כמדינת העם היהודי אין לה שום זכות קיום, גם אם היא הייתה בגודל סנטימטר מרובע על חוף תל אביב. כך צריך להבין איך האסלאם, לא האסלאם הרדיקלי, האסלאם רואה את מדינת ישראל. מובארק הצהיר יום אחד כשעוד היה חי, ש1000 שנים יעברו והוא לא יכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית. הוא מכיר במדינת ישראל כמדינת ישראל, נקודה. לא כמדינה של העם היהודי, בגלל שהעם היהודי לא זכאי למדינה. העם היהודי חייב לחיות, היהודים חייבים, אגב כמו נוצרים, חייבים לחיות תחת שלטון האסלאם, כאהל זימה, בני חסות. למה? מכיוון שהם לא מאמינים בדת הנכונה, ולכן אללה העניש אותם, גם את אלה, גם את אלה, בחיים במסקנה. מסקנה, מסכנות, תחת שלטון האסלאם, שקובע להם את כללי החיים. למשל, יהודי ונוצרי אסור להם לרכוב על סוס, רק על חמור, כדי להשפיל אותם. יהודים ונוצרים צריכים לשלם ג'יזיה, מס גולגולת, כשהם מושפלים, כמו שכתוב בקוראן, כן? שיש בקוראן פסוק שאומר שהיהודים והנוצרים צריכים לשלם את הג'יזיה כשהם מושפלים. זאת אומרת, כשהם זוחלים על האדמה, מקבלים בעיטה ובורחים מהחדר של גובי המס. אוקיי? זה כלל. יהודי ונוצרי אסור להם למכור יין בשוק. שמא מוסלמי יקנה את זה. נוצרי אסור לו למכור חזיר בשוק מאותה סיבה. ביתו של יהודי נמוך מביתו של המוסלמי השכן שלו. בית כנסת נמוך מהמסגד. ויהודים ונוצרים אסור שיהיה להם קשרים עם אזרחי חוץ, שמא יגלו את כל הסודות שלנו, המוסלמים. ואתם יודעים, בעיר המזרח תיכונית, ברחובות המרוצפים, יש שקע במרכז הרחוב. מה זה השקע הזה? תעלה ביוב. כי בימי הביניים, ומה שזרם שם, זה לא רק מה שיוצא מהמטבחים בבתים, אלא גם מהשירותים. אוקיי? בתוך זה היהודי והנוצרי צריכים ללכת. בתוך הג'יפה של אמצע הרחוב. המוסלמי הולך על המדרכה היבשה והנקייה. למה? כדי לבזות אותם, את היהודים והנוצרים. אוקיי? זה האופן שבו יהודי ונוצרי יכולים לחיות. ופתאום מדינת ישראל באה לעולם בקונספירציה עם הנוצרים. איך? הצהרת בלפור. מה בלפור? בלפור נוצרי אבנגליסטי, כן, אנגליקני, אבנגליסטי, שמעניק ליהודים את פלסטין אחרי שצבא בריטניה כבש אותם מהמוסלמים העות'מאנים. הם אומרים, מן לה ימלק, אעתהה למן לה יסתחק. פירוש,
מי שזה לא שייך לו, נתן את זה למי שלא מגיע לו. מה, זה שייך לבריטים? זה ארץ קדושה לאסלאם. זה שהם כבשו את זה באופן בלתי חוקי מהעות'מאנים, נותן להם זכות לתת את זה ליהודים? למה מה? זו ארץ של האסלאם. אז מה אם הם כבשו? זה נותן להם זכות? מה פתאום? ולכן ליהודים שקיבלו את הצהרת בלפור, אין לה שום תוקף. חמור מזה, 3 שנים לאחר מכן, ב-1920, באפריל, חבר הלאומים, בסן רמו, באיטליה, מחליט לתת, כן, להפוך את הצהרת בלפור למסמך בינלאומי. זה כבר לא... לא, רק קבע. זה כבר לא מכתב, הצהרת בלפור זה כבר לא מכתב ששלח שר החוץ של הוד מלכותה לתנועה הציונית, עכשיו זה מסמך בינלאומי שהתקבל על ידי חבר הלאומים, הלא הוא האום של התקופה בין מלחמות העולם. המשקל המשפטי של סן רמו, שמכיר בארץ ישראל כבית לאומי לעם היהודי, גדול, המשקל הזה גדול הרבה יותר מאשר הצהרת בלפור. ולכן בעצם המסמך ההוא, שמשום מה לא מלמדים עליו, הוא המסמך המכונן מבחינת הדין הבינלאומי של מדינת ישראל, יותר מאשר הצהרת בלפור. מי יושב שם? הרוסים, היפנים, הבריטים, הצרפתים. מי לעזאזל נתן להם את ארץ ישראל כשתנו את זה לעם היהודי? היפנים? למה מה? מה פתאום? זאת אומרת, כל הבסיס המשפטי לקיומה של מדינת ישראל, הבינלאומי, לא מדבר על בסיס של הבטחה אלוהית וכו', זה באמת הם לא מכירים, אבל הנושא המשפטי, הבינלאומי, לא מקובל להם לחלוטין. לחלוטין לא מקובל. ולא רואים בזה שום בסיס. ולכן מדינת ישראל, גם על פי הדין הבינלאומי, אין לה בסיס קיום. אין בסיס לקיום. אבל המוטיבציה נובעת מהאסלאם. הדרך הזאת מביאה אותם למאבק בישראל, מאבק חסר פשרות, כאשר בנושא הזה הם לא שונים באופן מהותי מאש"ף. עם הבדל קטן, שזה לוח הזמנים. נראה לכם. אלה שני צעיפים שאספתי עם השנים. זה הצעיף של התנועה האסלאמית שקיבלתי בסניף חמאס באוניברסיטת ביר זית. יש שם סניף חמאס. יום אחד ביקרתי באוניברסיטת ביר זית, יש שם דוכן של חמאס, קיבלתי כובע, קיבלתי את זה, הם ידעו מי אני, זיהו אותי, נתנו. שימו לב לסמל הזה. ארץ ישראל השלמה, רואים פה, זה המשולש הזה, ופה באזור המרכז יש ספר, שזה הקוראן, והוא פתוח בפסוק שאומר, הכינו נגדם, זאת אומרת נגד הכופרים, מה שיש לכם מכוח וסוסים רתומים, כדי להטיל פחד, טרור, כדי להטיל פחד בליבות אויביכם ואויבי אללה. זה הפסוק שפה כתוב, אוקיי? אבל הארץ היא ארץ ישראל השלמה, מכיוון שהם לא רואים שום הבדל בין כיבוש 67 לכיבוש 48, אוקיי? אש"ף, שמוציא את הדבר הזה, וזה כמובן דגל אש"ף, כן? בראייתו על קודס לנו, ירושלים שלנו. ותכף גם נבין למה, ירושלים שלהם. הצד השני, ארץ ישראל השלמה, פלסטין, כתוב פה. אז מה ההבדל בין חמאס וזה? ספר. הצבע, הספר, אוקיי? אבל מבחינת ארץ ישראל אין שום הבדל. ומעניין שהיום יש מי שרוצה להחליף את חמאס בעזה בחבר'ה האלו, כאילו שאלו טובים יותר. בכל מקרה, הראייה של חמאס לגבי ישראל היא לא רק זה שהארץ היא ארץ אסלאמית, הדת לא קיימת והעם הוא לא עם, אלא מה שמחמיר את הבעיה זה מה שקרה ב-67, כשישראל כובשת את האזור הזה ואת מזרח ירושלים,
והרב גורן, הרב הראשי של הצבא, רוצה להקים על הר הבית בית כנסת. מכירים את הסיפור? היה דבר כזה, הוא והגיס שלו, הרב שאר ישוב הכהן, הרב של חיפה. שניהם רצו להקים על הר הבית בפאתי ההר, באזור שלימים יהודים מסתובבים בו, אבל לא נכנס לשאלה אם זה בסדר על פי ההלכה או לא. אלה שנוהגים להיכנס להר הבית הולכים הרי מסביב, ושם באיזשהו מקום רצה הרב גורן להקים בית כנסת. מבחינת המוסלמים זה משהו שהוא לחלוטין לא מקובל. לא בגלל שלוקח בית כנסת בהר הבית, אלא מכיוון שפעילות יהודים בהר הבית, שלא נדבר על תפילת יהודים בהר הבית, זה בעצם סוף הדרך או קצה הדרך של שיבתה של היהדות לחיים. שהיא חוזרת לחיים בצורת מדינה, בצורת ארץ שהיהודים שולטים עליה, חזרה לציון, שיבתו של העם היהודי להיות עם ולא קהילות, של כל אומה ולשון, שיש לו שלטון, יש לו צבא, יש לו משטרה, יש לו סממנים של שלטון. זאת אומרת שהדת היהודית, כפי שהיא מתגלמת במדינה היהודית, בעצם חזרה לחיים. כי אפשר לדבר על פעילות בהר הבית, ולכן הם מתנגדים לתפילת יהודים בהר הבית. כי תפילת יהודים בהר הבית זה בעצם השיא של השיבה של היהדות חזרה לחיים. למה? כי אם היהדות חזרה לחיים ועכשיו היא כבר דין חק, דת אמת, מה יהיה עם האסלאם? שהגיע לעולם בשביל לבטל את היהדות. ולכן מבחינתם מדינת ישראל והשליטה שלה בארץ ישראל, בירושלים בפרט, והר הבית במיוחד, שלא לדבר על תפילת יהודים בהר הבית, מבחינתם זה איום תיאולוגי על עצם קיומו של האסלאם, עצם ערכו של האסלאם כדת שנועדה להחליף את הדתות הקודמות. עכשיו ולא סתם, וישראל יציר קונספירציה יהודית נוצרית, וטראמפ שמי תומך בו? האוונגליסטים. מכריז על ירושלים כבירת העם היהודי. סליחה? מה זה, של אמא שלו? של אבא שלו? הנדלניסט טראמפ? מה, ירושלים שלו? שהוא ייתן את זה ליהודים? ככה רואים את הדבר הזה. ובעצם המלחמה של חמאס בנו נועד בדיוק מהנקודה הזאת. מגיע משם, מגיע ממעמקי האמונה האסלאמית בכל מה שהמבנה הזה של התנ"ך. ועכשיו משתמשים בשיטות האסלאמיות ובעיקר ההונאה כדי לפעול כדי. מה עושים? הלנצח תאכל חרב. וכאן מגיע בעצם שוב האסלאם. באסלאם יש מנגנון שמאפשר לתת שלום זמני לאויב כופר, אם הכופר חזק מדי, מאיים מדי, מסוכן מדי ומרתיע מדי, ובלתי מנוצח מדי. זה נקרא שלום חודייביה. זה שלום זמני שמוחמד נביא האסלאם, זה שאללה מלווה אותו בכל דרכיו ושומר אותו מכל טעות, הוא קראת עם הכופרים של מכה שלום זמני בחודייביה בשנת 628, שלום לכמעט 10 שנים. אחרי שנתיים הם נרדמו בשמירה, סמכו על גדר אלקטרונית והמערכת רואה יורה ועל תצפיות ועל כל הדברים הללו. לא, אוקיי? זה אני משליך. אבל הם סמכו על זה שהוא לא עושה כלום והכל, ויש להם כוח והכל, ויצאו לביזנס, יצאו לשיירות. אפילו אחת מהם עברה ליד מדינה, איפה שהוא היה, עשה להם שלום, הוא עשה להם שלום. ואחרי שנתיים הוא התקיף את מכה, אחרי שנתיים, יום שחתם איתם על הסכם שלום, ל10 שנים כמעט, התקיף את מכה, כבש אותה, שרף את כל האלילים, שחט את הגברים, לקח את הגברות, וזה היה סוף השלום של כמעט 10 שנים אחרי שנתיים. מזה לומדים המוסלמים שני דברים. האחד, אם אתה המוסלמי עומד בפני מצב שהאויב שלך חזק מדי,
מסוכן מדי, מרתיע מדי, אתה יכול לעשות איתו שלום זמני, כמו שמוחמד עליו התפילה והשלום עשה עם הכופרים של מכה. זה הדבר הראשון. דבר השני, אם אללה בטובו ובחסדו נותן לך את האפשרות ואת ההזדמנות לעשות לכופר את מה שצריך, אתה עושה את מה שצריך, גם אם זה בתוך תקופת השלום הזמני. למה? כי ככה מוחמד עשה. והוא הרי מהווה דוגמה ומופת לכל מוסלמי בכל מקום, בכל זמן, בכל עניין. אז ככה אתה צריך לעשות. יש שאלה, יש מחלוקת אם אתה חייב לבטל את הסכם השלום, או מותר לך לבטל את הסכם השלום. בין זה לבין זה אתה יכול. אוקיי? זה הסיפור. ולכן, שלום זמני, ישראל תוכל לצפות לו, לכפות אותו, אם ישראל תהיה חזקה, מסוכנת, מאיימת, בלתי מנוצח. קבל שלום זמני. אבל אם ישראל תהיה חזקה, מסוכנת, בלתי מנוצחת, לתמיד, היא תקבל שלום זמני, לתמיד. הבנתם? זה הסיפור. וככה, על ידי הרתעה, אתה יודע מה זה? הרתעה. כי אפשר לחיות במדינה הזאת באחד משני מצבים. אחד זה מלחמה קבועה, כמו היום, מלחמה. יש מלחמה, אז אלה במילואים, כן? עם העסקים שלו פועלים, והמשפחות והכל, כולנו מכירים את המחיר. ככה אפשר לנהל מדינה. צריך ליצור הרתעה. הרתעה, אתה יכול ללכת לעבודה, אתה יכול לזה, כשלמדינה יש הרתעה, חס וחלילה, יש משהו, נותנים שוס. ישראל חייבת לשקם את ההרתעה על עזה. תמונת הסיום של המלחמה בעזה צריכה להיות כזאת, שיראו אותה הקרובים והרחוקים, ויתחילו להיזהר. זה דבר ראשון. דבר שני, ישראל חייבת למחוק מהלקסיקון הישראלי את הנושא של מידתיות. הנושא של מידתיות ביטל את ההרתעה. כי אם הם הורגים לנו אחד, אנחנו הורגים אחד להם, מפה אין הרתעה. אם הם הורגים לנו אחד, אנחנו הורגים 100, זה כאן מתחילה ההרתעה. כאשר האויב משלם מחיר גבוה מדי, על כל התגרות, על כל פיסת מרגמה, על כל ירייה, בלי נפל בשטח פתוח ולא נגרם נזק. ברגע שהם מקבלים את הרעיון הזה, שהמחיר גבוה מדי, אתה יוצר הרתעה. אחרת, אתה צריך להילחם. או שאתה נלחם או שאתה מרתיע. אין דרך אחרת. ולכן צריך להרתיע כדי לא להילחם. יש לקוות שמי שאחראים אצלנו על עניינים, יבינו את הדברים הללו. גם את המוטיבציות וגם איך לעמוד מול המוטיבציות הללו ואיך להתנהל. אני אפתח יש לנו עוד 5 דקות, צריך לרוץ, יש לי עוד 2. ערבית, הרצאה. נפתח לכמה שאלות ותשובה, בבקשה. מה זה מחיר גבוה? מה? מה זה מחיר גבוה מדי מבחינתם? מה זה מחיר גבוה? 1 ל-20, 20 ל-1, 30 ל-1, אני לא יודע. זה אחרי שתפציץ והם יפסיקו. אתה אומר שמבחינת האסלאם, היהדות היא בעצם הסכנה הגדולה שלהם. אז למה בעצם כל האסלאם לא מתאחד לדבר הזה? כי אם כל האסלאם עכשיו יתאחד למנוע את היהדות, הם הרי יעשו את זה די מהר. אז ככה. למה זה רק מחמאס? הם עושים שלום איתנו. היה, תקרא, אני כתבתי מאמר על זה ב9 באפריל, השנה, לפני 8 חודשים בערך, על המלחמה הכוללת שאיראן מכינה נגד ישראל. זה קיבלתי מידע מעיראק בנושא הזה, פרסמתי אותו, למרות החששות, על המלחמה הרב-זירתית שהאיראנים מכינים לנו. חמאס לא אמורים היו להתחיל את המלחמה הזו, כמלחמה פרטית. הם הפתיעו את האיראנים, הפתיעו את חזבאללה, הפתיעו את כל השותפים האחרים בעיראק, בסוריה ובתימן, שלא ידעו על התוכנית הזו של חמאס. הם ידעו שחמאס צריכים להשתתף במלחמה כוללת שתקריס את ישראל לגמרי. ובגלל שהם עשו את זה באופן פרטי, בלי להתייעץ קודם עם האיראנים ועם החזבאללה, אז כבר עברו 68 ימים, והם עדיין לא נכנסו למלחמה.
אבל למה זה רק איראן וגרורותיה, זהו, ולא כאילו, יש עוד המון סעודיה וכווית וכל האלה? יש באסלאם דבר שנקרא אירג'א, דחייה. ישראל היום חזקה, יש לה קשרים בינלאומיים, יש לה נשק, אולי גם נשק אטומי, אומרים כל מיני אנשים, וזה, אז בואו נדחה עד שהמדינה הזאת תשחית את עצמה. כי יש, ליהודים יש איזשהו מנגנון פיצוץ עצמי, כילוי עצמי. כבר כן, יש פסוק בקוראן שאומר שהיהודים יהרסו את בתיהם במו ידיהם. בהרס גוש קטיף הם קיבלו הוכחה שזה נכון, גם כשהורסים פה בשטחים זה עוד הוכחה שהאסלאם צודק, אבל הם ראו את מה שקרה בשנה האחרונה והבינו שהיהודים מחסלים את המדינה במו ידיהם עם כל הבלגן שהלכנו בארץ, אחרי שהם מחסלים את הצבא, כן, כל המכתבים של הטייסים והלוחמי הסייבר ולוחמי ה-8200 ולוחמי הפה ולוחמי השם שפרסום שהם לא רוצים להתנדב, מבחינתם כל המכתבים הללו ניפחו את בלוטות הג'יהאד של החבר'ה הללו, ברור, כי את המהפכה או המאבק המשפטי הם לא הבינו. הם לא הבינו מה זה פסקת התגברות, הם לא מבינים מה זה עילת הסבירות, הם לא מבינים מה שונה פלוני עם אלמוני שיושב בוועדת מינוי שופטים, זה לא הגיע להם. אבל זה שטייסים לא מתנדבים, את זה הם הבינו יופי. וכל פעם שהתפרסם עוד כזה מכתב עם חתימות, הם רצו ברחובות עם כנאפה, וחילקו חלוויית לכולם. כן. בהרצאות האחרונות שלך ביוטיוב, אתה מזכיר שהפתרון הוא לחלק את עזה ל6 חלקים, כן. בשלטון של החמולות המקומיות. כן. אבל אתה לא מזכיר שצריך לקחת חלק. התיישב. לדעתך זה לא חובה? התיישבות, חזרה בעזה, זה שאלה פוליטית, שאני לא רוצה להיכנס אליה, כי אז ישר אני משייך את עצמי, אני מופיע כאנליסט של העולם הערבי. מה שאנחנו עושים, זה תלוי בנו, זה לא עניין שלהם. יכולים, ודאי שהם התנגדו. הם התנגדו לכך שאנחנו יושבים גם בתל אביב, לא רק בעזה. זה שהם התנגדו זה ברור. אבל אם אנחנו צריכים לעשות את זה או לא, זו שאלה ישראלית, זו לא שאלה ערבית. השאלה זה לא הפתרון. מצד המחיר, שזה נקרא מחיר. כאילו ודווקא בדמים זה לא ספק. כל דבר שאנחנו עושים כציונים, כדי לבסס את שליטתנו בארץ הזאת, זה לצנינים בעיניהם. בוודאי ובוודאי אם זה התיישבות בעזה. ברור שזה לצנינים בעיניהם. השאלה אם ישראל רוצה לעשות את הדבר הזה, ולשלם למשל את המחיר הבינלאומי. כי זה שלא רואים את ההתנחלויות פה כחוקיות, זה ברור. אז גם בעזה תשים עכשיו, אחרי שפינית ב-2005, זה שאלה ישראלית, שאני לא חוקר את הדבר הזה. האם יש רצון? האם יש כוונה כזאת? האם יש מספיק תמיכה בציבור לדבר הזה? זה לא עניין שאני חוקר. אני חוקר את הצד השני. ולכן, ברור שהם לא רוצים לשלם את המחיר הזה במיוחד. אבל אם ישראל תעשה את זה או לא, זו שאלה ישראלית, כן. אמרת שיש הרבה מקומות בעולם שהם לא מקבלים, אפילו סיציליה וכאלה. למה על פה יש מלחמה כזאת ברורה, ומקומות אחרים הם לא חושבים אפילו להתחיל שם מלחמה? כי הנוצרים באירופה חזקים מדי. יש מעצמות, בריטניה, צרפת, נשק גרעיני והכל, הם פוחדים. לעומת זאת, פה היהודים, כמה הם יהודים? פה, מה, 7 מיליון, 8 מיליון? כלום, לעומת ה-300 מיליון של העולם הערבי, 1.5 מיליארד של העולם האסלאמי, ישראל היא פסיק, לכן היא נראית כטרף קל. זה לא בגלל ירושלים? ירושלים זה עוד שמן על המדורה, אבל לא מעבר לזה. הישראל נתפסת שם כטרף קל. ולא רק זה, גם חומני יום אחד אמר שהוא מאוד תומך בעליית יהודים לארץ ישראל. למה? כי אז אפשר יהיה את כולם ביחד לתפוס ולהרוג, ולא צריך לרדוף אחריהם בכל העולם. כן. איפה איחוד האמירויות בכל הסיפור הזה? שהם כאילו נותנים לנו לעבור חופשי לשם וכל ההסכמי אברהם? אני למדתי את היחס של איחוד האמירויות לנושא הזה בזכות איש עסקים ישראלי, שאחרי שנחתם כל העניין והוא גם מעורב בכל מיני השקעות שם, הוא רצה ליצור איזשהו נייר שיחתמו עליו הרב הראשי לישראל והמופתי הראשי של איחוד האמירויות, כמעין לתת ברכה דתית או אספקט דתי לשלום עם האמירויות. לא רק כלכלה, לא רק בנקאות, לא רק תיירות, לא רק, אני יודע מה, השקעות, לא רק אקדמיה,
ואומנות, אומר אדם, ולא רק זה, אלא גם עניינים דתיים, להכניס פה את הברכה הדתית. ניסחנו מסמך מדהים ביופיו, שלחנו את זה לרב הראשי לישראל, הוא אמר, אין בעיה, אני חותם על זה, אני אחתום על זה. שלחנו את זה לצד השני, שלחו לנו הודעה, אל תנסו אפילו לבקש. זאת אומרת, הם מוכנים ללכת לנו על הכל, חוץ מהנושא הדתי. כי זה מוקש גדול מדי ומסוכן מדי. אבל הם גם רוצים לחסל אותנו יום אחד, כמו האידיאולוגיה של הם בקטע של לדחות עד שאללה יחליט. כל עוד אללה, כן, אללה הכל יכול, אללה יכול לעשות את זה לבד, הוא לא צריך אותנו. למה אני צריך... אני בתנאי שאנחנו חיים את החיים הממשיים. ביום שאללה ירצה להשמיד את ישראל, אללה ימצא את הדרך להשמיד את ישראל. מה אנחנו, התליינים של אללה? אנחנו ה-executioners שלו, המוציאים להורג שלו. כן. מה הצד של החות'ים יוכלו לסיפור הזה? כמו חיזבאללה, שיעים שפועלים בהכוונה איראנית. מה אתה חושב, שאת הטילים שלהם הם ייצרו לבד? אין נעליים אין להם. הולכים יחפים שם. מה האינטרס שלהם? פנאטים שיעים שאיראן הצליחה להגביר בהם את התחושה הדתית, כמו חיזבאללה אגב. השיעים בלבנון היו הקבוצה הכי מדוכאת. היום היא הקבוצה הכי מדכאת. את הלבנונים, אוקיי? אולי גם חלק מהישראלים. אבל האיראנים יש להם את היכולת להוציא שיעים מהדיוטה הנמוכה ביותר של המדרג החברתי, לשים אותם למעלה. זה הכושר של האיראנים. כן. במקום ביבי, מה היית עושה? אמרת שצריך להגיד פי 100. עכשיו יש לך את האמריקאים עליך, מה היית עושה במקום ביבי? דבר ראשון, אני מציע להם לעשות את הדבר הנכון ולא את הדבר הלא נכון. לחלק את הרשות הפלסטינית ל8 אמירויות בערי יהודה ושומרון. זאת אומרת, אמירות בג'נין, אמירות ברמאללה, אמירות בשכם, אמירות בטולקיים, קלקיליה, נפרדות. ביריחו ובחברון הערבית, לבסס את זה על המשפחות המקומיות, כי זה הדבר היחיד שעובד במזרח התיכון. ראה האמירויות, דובאי, אבו דאבי, שכולם, כל אחת משפחה אחת, לכן הם גם מדינות מצליחות, וגם לחלק את עזה ל6 חלקים על ביסוס המשפחות, בזה בהנחה אופטימית שהחברה של, נגיד, העיר עזה חוזרת למבנה משפחתי כפי שהיה. אם הם כולם יעברו, סליחה? זה בערך חלוקה של הנפות היום, יש 16 נפות. בדיוק, היום יש חלוקה אדמיניסטרטיבית בעזה ל5 יחידות, שזה בית ליה, בית חנון בצפון, מדרום לעיר עזה, מדרום לדיר אל בלח, מדרום לח'אן יונס ומדרום לרפיח. אני בדעה לחלק את ח'אן יונס 2 חלקים, ח'אן יונס ואבסן, אבל זה הערת שוליים, זה הכל. 5 או 6 אותו דבר. כן. מתישהו אבל הערבים פה ימשיכו לילודה ויהיה את ההתפוצצות הזאת שוב בסוף, מבחינת ילודה והגדילה של האוכלוסייה. מה אם לפנות אותם איכשהו, לעשות משהו ש... תראה, בשביל לפנות אותם אתה צריך מישהו שיסכים לקבל אותם. אתה לא יכול לפנות אותם לירח. לא, לפזר בכל מיני מדינות, אתה כדי לחלק להם כסף. לא בסדר, תביא מדינה אחת שרוצה אותם. את הפלסטינים בעולם הערבי כולם שונאים. למה אתה חושב סיסי לא רוצה אותם אצלו? פוחד מהם, כי זה טרוריסטים. כן. אם אנחנו נסיים את המלחמה בלי בסופו של דבר הטבח שהיא מכה לראש הנחש של איראן שנמנע, תמכה, יעצה גם נמנע את הפקודה. אנחנו בבעיה כאן? תראה, לפני 3 שנים האיראנים רצחו את אותה גברת מאסה אמיני, כי היא הלכה עם כיסוי ראש לא לגמרי בסדר. ואז פרצו מהומות בכל איראן. שבוע ראשון הם היו על זכויות נשים, והחל מאז, במשך 2 הם היו על זכויות מיעוטים. כי איראן היא לא, אין עם איראני. יש שם פרסים, בלוצ'ים, ערבים, טורקמנים, אזרים, קורדים, קשקאים, לורים, מזנדרן, שנמשיך. יש כ-40 קבוצות, 40 קבוצות אתניות רק באיראן. אין עם איראני. יש אזרחים אבל לא עם. אוקיי? כשהתחיל הבלגן,
פניתי למי שפניתי, אמרתי, חבר'ה, בואו, נצלו את זה. יש פה עכשיו התעוררות אתנית באיראן, שכל מיעוט רוצה עצמאות, זאת אומרת, לפרק את איראן, כמו שהתפרקה ברית המועצות, על פי מפתח אתני. כן, קזחסטן, אוזבקיסטן, טאג'יקיסטן, הכל היה קודם ברית המועצות. כמו שהתפרקה יוגוסלביה, על פי מפתח אתני, קרואטים, סרבים וכולי, או צ'כוסלובקיה. התפלגה לפי מפתח אתני, מדינה לסלובקים, מדינה לצ'כים, אוקיי? אותו דבר לבוא לתמוך באותם מיעוטים שרוצים עצמאות. איראן מתפרקת, חלק גדול מהבעיות שלנו נפתר. חלק גדול, לא כולם אולי, אבל חלק גדול. לא הלכו על זה. זה שאנחנו לא מדברים על זה היום בכלל. אתה לא דיברת על זה עכשיו בשיחה, לא אומרים איראן שהיא בעצם מסגרת התקופה התוכנית. איראן אמורה הייתה להשיק את המלחמה הרב-זירתית נגדנו, כשאיראן לא משתתפת בה באופן ישיר. זה התוכנית השטנית, שיעשו על זה הכלבים, לא הם. וכדי לא לחשוף את עצמה לעונשים. אז אנחנו גם משתתפים בתוכנית של איראן. אנחנו נלחמים נגד הזרוע. יש כאלה שמדברים, במקום לפגוע בזרועות התמנון, צריך לפגוע לו במוח. לא ספק. אחרון. זה נכונה התיאוריה שישראל פסקת החמאס כדי להחליש את הרשות, כדי שיהיה אפשר לקדם באותו מפעלים בשרות? יש בזה מן האמת. ישראל ראתה בחמאס משהו שמשרת את האינטרס הישראלי, למנוע הקמה של מדינה פלסטינית, כדי להראות לכל העולם, אתם תקימו מדינה פלסטינית, יקום פה עוד חמאסטן גם ביהודה ושומרון. בהחלט, זה שירת את המסר הישראלי. הבעיה היא שלא תחזקו את ההרתעה, ולא תחזקו את מה שקורה בגבול, ונתנו לדבר הזה להידרדר, כפי שראינו. ותראו, אני אסיים בזה. בשנת 1988 עשיתי קורס פום, לכן גם קיבלתי סגן אלוף. המדריך שלי, של הצוות שלי, היה אלוף משנה שהוא היה מפקד אגד הנדסה של פיקוד צפון. שכחתי את שמו, אבל הוא היה מפקד אגד הנדסה. מינוי משנה, מדריך בפום. יום אחד הוא נתן לנו שיעור במכשולים. מכשולים. הוא דיבר על מה זה תעלת נ"ט, איך עושים אותה, מה הרוחב, מה העומק, כדי לוודא שיהיה לך זמן להסתפק במי שמנסה לגשר עליו וכל. זה אומר, זה המכשול הכי טוב. אחריו, סוללה. סוללה גם היא קשה לטנקים לעבור אותה בגלל הגחון ועניינים. אם אתה בונה אותה נכון ושם נשק על ידה, היא יכולה לעצור צבא. יש כאלה אומר, אבל יש גם גדר. גדר, אם אתה לא שם מאחורי החייל עם מג קבוע, גדר היא איננה יותר מאשר מקור פרנסה לגנבי מתכות. הבנתם? גדר, תזכרו, בלי חייל עם מג. מג זאת אומרת שצריך להתאמץ לבודדת. צריך להתאמץ להוציא ידיעה בודדת. אתם מכירים את לנגן עליו מג, אוקיי? זאת אומרת משהו שיורר בעיקר צרורות. זה שמירה על גדר. שם הגדר יש לה אפקט. בלי המג אין לה שום אפקט. וזה בעצם הסיפור. בואו נקבל לימים טובים יותר. תודה רבה.